אוף, נו, למה זה נתקע? זינגרלה, זינגרלה, איך הבאפר מסתובב לה? כל הלילה את גולשת, כל הזמן תקועה ברשת. זינגרלה, שמו לה 100 מגה, שימו לה גם 1,000 מגה. קבל תת ימי שאין לה, יש לה? תן לה! איי איי, פאוור רנג'ר. תצטרפו עכשיו לרשת הפאוור NGN ותענו גם אתם בגלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות 10 מגה ומעלה. למבצע סוף שנה, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.